יגדל. והכל, מיכל, כמובן, תלוי בשאלה כמה קר עוד יהיה לנו החורף. עמית, תודה. בזמן שבתי חולים ברחבי הארץ סובלים מעומס וממצוקה במיטות אשפוז, בבית החולים הרצוג בירושלים יש דווקא מקום ל-250 מיטות. אז מדוע בית החולים עומד ריק ולא מאוכלס? ראש תחום הבריאות קטי דור עם הסיפור הזה והסיבות. בזמן שכל חדרי המיון והמחלקות הפנימיות נראות כך בימים האחרונים, וחולים מבוגרים מאושפזים במסדרונות, עומד לו בירושלים מבנה ריק בתוך בית חולים, מבנה שיכול להכיל עוד מאות מיטות אשפוז לחולים במחלקות פנימיות. על קומה כזאת גדולה יש מקום עד 70 מיטות. מדובר בבית החולים השיקומי הרצוג בירושלים. זה בית חולים שמבוסס על תרומות, דומה לאופן שבו מתנהלים בתי החולים שערי צדק והדסה. מנהל בית החולים הצליח לגייס 55 מיליון דולר כדי להקים את המבנה הזה. אבל כבר 3 שנים שהוא עומד כך. אנחנו עומדים כרגע בקומה שהיא ריקה, וכאלה יש לנו 4 קומות. כל קומה כזאת של למעלה מ-2,000 מטר מרובע. סך הכל אפשר להוסיף כמעט בין לילה סדר גודל של עוד כ-200 פלוס חולים. כדי להפוך את 4 קומות לבית חולים לכל דבר, צריך עוד כ-50 מיליון שקלים. דוקטור קיין הצליח לגייס תורמים שמתנים את התרומה שלהם בהשקעה כספית של הממשלה. השקעה קטנה יחסית לתמורה. התוכניות קיימות, היתרי הבנייה קיימים, הקבלן מוכן אפילו, יש לנו מכרז מוכן. רק חסר כאן 50 מיליון שקל. גם שר הבריאות וגם שר האוצר ביקרו בבית החולים הרצוג והבטיחו שיעבירו תקציב. אבל עד עכשיו זה לא קרה. הנה יש לך בית חולים שעומד עם קומות ריקות. שר הבריאות יודע את זה, שר האוצר יודע את זה, והם לא מצליחים למצוא את הכסף להשלים את המיטות. אני חושב שזה חבל, אני חושב שזה שערוריה במידה מסוימת, זה פשוט הזנחה של פוטנציאל קיים. המצוקה הגדולה בחדרי המיון ובמחלקות הפנימיות נובעת בראש ובראשונה מהמחסור במיטות. כך מצאנו היום בבית החולים תל השומר את רבקה בת 98 שסובלת מדלקת ריאות ולא מצאו לה מיטה בחדר. היא נאלצת בגילה המתקדם לשכב במסדרון. כשלוקחים אדם מהחדר ושמים אותו במסדרון, זה עצוב מאוד. נכון שאני מבינה שזה היה מקרה דחוף, אבל מה עם אדם בן 98? למה הוא צריך להיות במסדרון? אנדרסטנד במושי? איך אתה מרגיש היום? גם הרופאים מודים, הרפואה הזאת היא רפואה שפוגעת בחולים ולא מרפאת אותם. העומס הזה גורם לטיפול לא מיטבי, גורם לחולים לקבל טיפול באיחור, קשה לענות לבקשות של החולים, ואין ספק שזה פוגע בחולים, בבריאות שלהם, ובמצבים קיצוניים אפילו אולי גורם למוות של חולים. אילו הממשלה הייתה מעבירה כ-40 מיליון שקלים לבית החולים הרצוג, הייתה מקבלת כ-250 מיטות נוספות, מה שהיה עשוי להוריד את העומס מהפנימיות ולמצוא לחולים מבוגרים כמו רבקה. זה בסדר שאת מאושפזת במסדרון? מיטה ראויה ורפואה מכבדת יותר. נשארים בענייני בריאות, שוב אפליית חיסונים בדרום, הפעם חיסון שניתן לתלמידות כיתה ח' נגד סרטן צוואר הרחם. קטי דור, ראש תחום הבריאות, בעוד בכל הארץ